שלום וברכה, נפלאות ונפלאים. אני רוצה להעניק לכם היום מסרים נאורות הבריאה בנושא מה יכול לעזור לכם לחזק את הכוחות שלכם לקראת השנה החדשה או בכלל. המסרים הם מסרים מהקלפים של אורות הבריאה, אלה אורות שקיבלתי אותם בתקשור לפני כ9 שנים בערך, ואני הוצאתי אותם על קלפים, ערכת קלפים, האומנית המופלאה בטי זורע ציירה אותם וקידדנו בהם אנרגיה, כך שהקלפים הם גם כמסרים וגם כשיטת ריפוי. אפשר ללמוד אותה בקורס דיגיטלי שיש לי וגם בקורסים של התקשור. מי שפחות מכירה, אז נעים מאוד, שמי לירון אריאל קור, אני מורה רוחנית ומתקשרת, מכוונת ומייעצת בפגישות אישיות בכל תחומי החיים ומלמדת תקשור, חיים, חיבור ללב, לנשמה, חיים בתודעת עידן חדש, וגם תקשורת מקרבת במערכות יחסים, הגשמה ועוד תכנים שמוציאים מאיתנו את הפוטנציאל הגבוה ביותר שלנו. ואני מזמינה אתכם לקחת כמה נשימות עמוקות, רגע להתכוונן ולשאול את עצמכם את השאלה, מה יחבר אותי או מה יחזק לי או בי את הכוחות שלי בימים האלה לקראת השנה החדשה או בכלל. 1, 2, 3, 4, 5. תרגישו את המסר או אפילו 2 או 3 שהכי קוראים לכם, שהכי מרגישים מהלב, ואני אתחיל עם המסרים. אז הקלף הראשון הוא אור השמחה המרחיבה. בעצם כדי לחזק את הכוחות שלכם, מבקשים מכם להתחבר לתדר הזה של שמחה. לתדר שהוא יותר ילדי, ילדים שמגלים את העולם בחיוניות והתרגשות, לגלות את העולם, לגלות אתכם, את הכוחות שבכם, מתוך מקום שהוא יותר חיוני, מגלה, מסכים לראות דברים שהם מעבר לרגיל, לפתוח את הגבולות, לראות אותם מעבר, ממקום של חיוניות, ממקום של איזושהי תנועה אנרגטית, ממש כמו ילד וילדה. לא חייבים לקרוא לילדה הפנימית שהייתם מפעם, אלא ילדה פנימית או ילד פנימי שקיימים בכם היום. אפשר לשאול את עצמכם מה יעורר בי את הילד ילדה הפנימית, שבאופן טבעי יעוררו את האיכויות האלה בכם ויאפשרו גם תנועה חדשה. הקלף השני מדבר על אור בריאה חדשה, שבעצם מזמין אתכם להפעיל יותר את יכולות יצירת המציאות שלכם. לדמיין, להביע כוונה, ליצור חזון, לקרקע אותו, לזכור שיש לכם יכולות מאוד גבוהות לרפא וליצור מציאות ולקדם אתכם וגם את הכלל ולהיעזר בתכנים האלה. זה יכול להיות דרך מדיטציות, זה יכול להיות דרך בחיי היום-יום, זה יכול להיות דרך הפעלת כלים אלכימיים, אולי תרגישו שאתם רוצים ללמוד את זה ולעשות קסמים, תזכרו שיש לכם את זה, זה אומר גם שיש הכל נפתח, יכול להיפתח מעבר למה שאנחנו רואים ברגיל ובידוע, וזה הזמן לגלות את היכולות שלכם במקום הזה, ויכול שאתם כבר מגלות, אז תנו לזה יותר מקום. הקלף השלישי זה בעצם מסר לפתוח את כל התדרים שלכם. זה קלף המניפה שמזמין אתכם ממש לפתוח את כל המניפה של הכוחות שלכם. יכול להיות שהשתמשתם עד עכשיו באופן מצומצם, אולי בשליש מהכוחות שלכם. וכדי להכיר יותר את הכוחות ולחזק אותם, אפשר פשוט בדמיון, לדמיין מניפה כמו של ספרדיות, אבל נניח היא סגורה. ככה בקו אמצע, ומכאן אנחנו פותחים אותה לשני הכיוונים, ומביעים כוונה עמוקה שאני פותחת עוד צבעים שלי, פותחת עוד את תדרי המניפה של הכוחות והאיכויות, אני מביעה כוונה, מסכימה לראות, להכיר יותר מהכוחות והאיכויות שלי. עצם הבעת הכוונה ובדמיון, פשוט לפרוס את התדרים, אני מסכימה להיות יותר, לראות את עצמי יותר, לגלות את הכוחות יותר, כבר זה יתחיל להתגלות, כי דומה מושך דומה, יצרנו את התודעה הזאת בתוכנו, וכבר היא תקרה ותמגנט הזדמנויות כאלה במרחב. אנחנו בקלף הרביעי, שיש פה סמל של עוגן, שבעצם הוא אומר שההזמנה היא כאן להרגיש עוגן פנימי. יכול להיות שקצת איבדתם את עצמכם בזמן האחרון, או את הכוחות שלכם יותר אולי נשאבים אחרי משהו שיותר חיצוני, אולי גם בלי קשר לחיצוני, אתם עוברים איזשהו תהליך התחדשות, ואתם ככה בודקים מי אתם ומה אתם. צרו לכם עוגן פנימי, בדמיון, בנשימה,
בחוויה, ממש עוגן שלמטה מכיל אתכם ומייצב אתכם על הקרקע, ועמוד שדרה ככה מרכזי שיעבור מלמטה עד למעלה, אפילו כן, מעל הראש שלנו, עד גבוה, עד לעננים, לאורך כל צינור האור שלנו, הגליל שעוטף אותנו, ותנו לעצמכם ביטחון. יש משהו במקום המכיל הזה, וגם בחיבור לסנטר, לעצמכם, שיכול לעשות לכם ממש טוב. זה יזכיר לכם אתכם, יכיל אתכם, יאפשר לכם להיות יותר בהקשבה אליכם ולגלות אתכם יותר. קודם כל, החזירו את עצמכם, מה שנקרא, הביתה. אז אפשר לעשות את זה בדמיון מודרך וגם בעזרת הקלף. אנחנו בקלף החמישי להיום, שאני קוראת לו אור ידיעת בית הנשמה, קלף שמחבר אותנו, האנרגיה שלו מחברות אותנו לעוצמות הנשמתיות, לידע הנשמתי, להוויה שהיא מעבר לגבולות, נוכחות הנשמה. נשמה נראית ככה אגב, זה עיגול בתוך עיגול עם עומקים, פעימות כאלה. כאן היא מצוירת זהב לבן, אבל כל אחד בצבע הנשמה שלו יכול לחוות את הצבע הנשמתי בצבע אחר, לפי הבית הקוסמי שאנחנו נמצאים בו. כמסר, ההזמנה היא להתחבר לנשמה, דרך תכנים רוחניים, אולי להיפתח לתקשור, אולי לעשות כתיבה אינטואיטיבית, אולי מדיטציות. אפשר בערוץ היוטיוב שלי להיכנס, לירון אריאל קור, ולמצוא שם הרבה מדיטציות שמחברות לנשמה, לתדר הבית. גילוי הכוחות שמתבקש זה לא רק גילוי כוחות רוחניים, אלא ממש להביא את הרוח לכאן ועכשיו, זה המסר. יכול להיות שאתם כבר בחיבור לנשמה, ואם מודעות לכוחות הרוחניים שלכם, להביא אותם כמה שיותר לכאן ולעכשיו, להמשך התחדשות מבורכת בדרך. אז אתם יכולים לכתוב לי באהבה, התחברתם, שיהיו בשורות טובות, המון אהבה והמשך התעלות מבורכת עבור כולנו בדרך. תודה, ביי בינתיים.